שלום לכולם, תצלם אותי, אני אגיד לכולם. עומר, אתה מחזיק לא טוב. רגע, תחזיק, שים את היד, זהו. תסתכל עליי. שלום לכולם. עכשיו אנחנו מראים את האומן גיא כהן, בשירו הנודע רעמים מובהקים בלב חורף חם. ומנהל האמנותי, רועי כהן, תראה את רועי. רועי כהן, הוא המנהל השמנמן שלנו שאוכל עכשיו גבינית. קח, תאכל. רועי. גדול. קדימה. לא, אני רוצה לעשות. עומר. וזה עומר. קדימה, גיא, תשאיר. יופי, מחיאות כפיים, כל הקהל מוחא כפיים. קבלו את עומר כהן, תגיד. קבלו עומר כהן. קדימה, בבקשה. רעמים מובהקים בלב חורף קר. לא נשמעים תמיד אותו הדבר. בגיבורי ימים, רעמים מובהקים, לפעמים קרובים ולפעמים רחוקים. לא הנה על אבא שלך. וכל הקהל מחיאות כפיים, גיא ועומר מחיאות כפיים, רועי, מחיאות כפיים. אתה רואה? עכשיו זה מצלם. קדימה. תסתכל, כל מה שאתה עושה זה מצלם. ריקי, שלום. יפי ריקי. הוא גם שר. בוא מפה. טוב. תשיר. יפי. תקרב אליו. תשיר. לה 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 לה. מה אתה שר? כן. עכשיו גיא ישיר משהו? טוב. מה הפסטיגל? תשיר. טוב. צריך את הגיטרה. נו תשיר. אתה יודע משהו עם מילים? איזה שיר אתה יודע עם מילים? תשיר משהו עם מילים. גיא, תשיר מי פילל. לא. אז תשיר. שוערת בערב. אתה רואה? אתה מוריד את המצלמה. סמי. ואפשר למצוא מלכתה. לא, למצוא את תוצר האור. וגם להעמיס את מלכת הקור. פסטיגל פנטזיה. מה? כך. בוא תראה לרם איך רועי הולך בבימבה. לך. אבל זה מוקד. יופי רועיקי. נראה את זה לכולם. מה, אתה תקוע שקוע?
יאללה, תעשה סטופ. למה? תעשה סטופ. למה? כי יש משהו שאתה רוצה לצלם? כן. מה? אני רוצה... אבל כשאתה עובר בין צילום לצילום, תעשה סטופ.